שלום חברים. בתקופה האחרונה כולנו הבנו סוף סוף מי הם הגורמים האחראים ליוקר המחיה. רשתות המזון, קבלנים, בנקים ובעלי קניונים שלא סופרים אותנו, הצרכנים. מטרתנו כצרכנים היא לאזן את הכוחות במשק על ידי התאגדותנו, כך שבכל שלב נתמקד בגורם אחד, נפעל נגדו ועל ידי כך נגרום להורדת מחירים באותו ענף. במוצאי שבת הקרוב, בתאריך ה-18 לינואר 2014, תארך הפגנה שלא נעשתה מעולם. בהפגנה נתחיל את השלב השני בתוכנית מתוך המבצע מחזירים את השפיות לארץ, בה נאחד את כלל הציבור להטלת חרם על אחת מרשתות המזון הגדולות. כך נממש את הכוח הצרכני שבידינו עד שיענה לדרישותינו. ההפגנה כולה תועבר דרך העמוד בפייסבוק, וכך תתאפשר השתתפותכם והשפעתכם ללא נוכחות פיזית. כל שאנו מבקשים מכם הוא להפיץ את המסר על ידי שיתוף וידאו זה, ולעקוב אחרינו במוצאי שבת בעמוד. זו לא עוד מחאה חברתית, זו מהפכה חברתית. תרצו ואין זו אגדה.